פרסום בשבוע ישראלי. שלום רמי, את לא סיגי מהעיתון? שבוע ישראלי זה העיתון המקומי שמחולק בחינם עם התפוצה הכי גדולה בלוס אנג'לס. שבוע ישראלי, לדעת מה קורה ומתי. שבוע ישראלי מביא אותי ואת הלהקה שלי לקהל יעד רחב יותר, גדול יותר. שבוע ישראלי בנה לי את העסק. עם הזמן עשינו את המשוואה, אז נשארנו בשבוע ישראלי. שבוע ישראלי, לדעת מי נמצא ואיפה. מחיר הפרסום בהחלט סיפק את התמורה וזה שווה כל דולר. שילמתי כל כך מעט, קיבלתי כל כך הרבה. שבוע ישראלי, ליהנות בשדות הפנאי. שבוע ישראלי מחבר אותי לקהילה הישראלית יותר מכל עיתון אחר. שבוע ישראלי, העיתון המוביל בלוס אנג'לס. התקשר עכשיו 323-852-1202 והפוך את העסק שלך להצלחה מסחררת. פרסום בשבוע ישראלי, זה עובד.